בסופו של דבר, הכי חשוב, זה להאמין בעצמנו ולעבור אחד לשני. יכול להגיד לך שהרבה שנים, וזה באמת בינוי, לא הייתה לי את התמיכה מסביב, לא מהמשפחה, כי כל אחד היה בפינה שלו. אם הייתם רואות את הבית שלי אחרי הפיגוע, זה לא נראה כמו בית של משפחה, זה יותר נראה כמו בית של שותפים, כל אחד בחדר שלו, יורד למטה, אחרי משהו, חוזר חזרה לחדר. לא הייתה בינינו תקשורת, לא הייתה בינינו אינטראקציה. ורק אחרי הרבה שנים, אנחנו מאוד חזרנו להתחבר. אז הדברים האלו יכולים להשפיע בכל המובנים. There was a time when I was alone, nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon, and even sometimes he would go away too. Then one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile. אני עשה שבא, אני נפצעתי בשנת 2002, הייתי אז בגיל 9 ואיבדתי את הרגל שלי ואת אמא שלי ושלושה מהאחים שלי בפיגוע בתוך הבית שלי. מחבל נכנס אלינו הביתה עם הרובה שלו ובאמת רצח את חצי מהמשפחה שלי, ואני חטפתי 3 כדורים בפרח ובנוסף 2 רימונים שהתפוצצו לידי. כתוצאה מזה גם איבדתי את הרגל שלי והייתי כמעט 2 בבית חולים אחרי שיקום מאוד מאוד ארוך, גם נפשי וגם פיזי. ובאמת אחרי שבתוך הבית דיממתי כמעט למוות, איבדתי סביבות 3 ליטרים של דם, בערך מחצית מהדם בגוף שלנו, והסיכויים שלי לשרוד היו אפסיים. הייתי בקומה, הייתי מורדם ומונשם במשך 5 ימים, ובאמת אף אחד לא איחל לי שום סיכוי לשרוד. אמרו לאבא שלי, תנצל את הימים הקרובים שכנראה נשארו לך עם הבן שלך, כי לא בטוח שישאר איתנו פה עוד הרבה. ובאמת אחרי 5 ימים שנאבקו על החיים שלי, אז התעוררתי וראיתי ככה מטושטש כזה, המון אנשים בחדר. ובאמת הדבר האחרון שזכרתי זה שאני שוכב בתוך הבית וכדורים עוברים לי מעל הראש ורימונים מתפוצצים לידי. ואז באמת משם התחלתי להתגלגל וסיפרו לי בדיוק מי נהרג, מי נשאר בחיים. ואז הרגשתי תחושה מוזרה. אני הרמתי את השמיכה, ראיתי כף רגל אחת ולא ידעתי איך לקבל את זה. סך הכל בגיל 9 התעוררתי בוקר אחד, אין לי אמא, אין לי 3 אחים, אין לי רגל, ואני לא יודע איך להתמודד עם זה. אני אומר לעצמי, אולי אני מדמיין את זה, איזשהו סיוט כזה, איזשהו חלום בלהות, שאולי אני אלך לישון, אני אקום למחרת ושום דבר מזה לא קרה, וזה מה שעשיתי. הלכתי לישון, התעוררתי למחרת, עדיין באותה מיטה, תחמושות על כל הגוף, מחובר למלא מכשירים. אני מתחיל להבין שזאת המציאות, אני מתחיל להבין שאלה החיים שלי. מה נשמע? מי מאחורי איתי, בסדר? הפכתי להיות ילד מאוד סגור ומאוד מופנם. אני יכול להגיד שבחצי שנה הראשונה בבית חולים לא דיברתי עם אף אחד, רק עם אבא שלי. הגעתי לבית ספר פעם ראשונה, אז בכלל הייתי על כיסא גלגלים. וילדים ישר, אתה שומע לחשושים, הגיע ילד עם כיסא גלגלים, ופה ושם וזה. ואתה שומע את הלחשושים האלה, וזה לא נעים, כאילו, לי היה מאוד קשה, זה משהו שאני ככה נורא זוכר אותו, כי אחרי 1.5 שנה בבית חולים, כל מה שרציתי זה בסך הכל לחזור ולהיות כמו כולם.
זה רגיל, מלא. כל כמה תנועות צריכים להביא? נכון, וכל כמה עשית? בערך 4 ופעם בצד ימין ועוד פעם בצד ימין. אוקיי, תודה. חשוב מאוד שתעשה בסדר קבוע. עכשיו נוסע על הגב. אתה רוצה לראות הרבה עבודת רגליים. טוב? טוב? כמו שלא ויתרת פה. הייתי שלא ויתרת, מאוד לא ויתרת. מאוד חשוב לא לוותר בזה. גם אם קשה, ראיתי שתייקת קצת, אבל לא ויתרת בזה, יפה מאוד. נכון? חג שמח, חמוד. הרבה שנים באמת היה לי קשה להתחבר חברתית, ובכלל גם התפיסה של למה שמישהי תרצה להיות חברה שלי, אם החבר שלי יש לו 2 רגליים ואין לו שום בעיות ואין לו שום תיק שהוא סוחב מהעבר, ואני עם כל הטראומה שסחבתי, כאילו מה יש לי שכאילו, אז אתה באמת, זה גם איזושהי צורת חשיבה שהולכת איתך הרבה שנים, והיה לי נורא קשה גם מהבחינה הזאת, וגם מהבחינה שבכלל למצוא חברים, עם כל התיק הזה שאתה עובר שהמשפחה שלך נרצחה לידך, אז זה לא קל. אני מודע לזה שהייתי ילד עם המון משקעים וקשיים ופוסט-טראומה וסיוטים והכל. והייתי ילד מאוד אימפולסיבי, הייתי מגיב, מי שהיה מציק לי הייתי ישר מגיב. אחרי 2 אמרתי, אני צריך לעשות לזה סטופ. עכשיו, לא ידעתי איך בכלל אני משנה את זה. אני חושב שמה שעזר לי בסופו של דבר זה ששיניתי את עצמי. הבנתי שלשנות אחרים, כנראה שאני לא אוכל, כנראה שאני לא אוכל לעשות... אני אלך ברחוב, תמיד יסתכלו עליי. אז השאלה איך אני מגיב לזה. ובהתחלה נורא הגבתי לזה בצורה, אפשר להגיד נורא, שבאה מהרגש. לא הייתי מתעצבן וזה. והיום אני בצורה שאני יודע יותר להכיל. וזה בסופו של דבר מתחיל ממני.
זה ארתור? את מבינה כל אחד והציון שלו. יופי, ארתור. כן. כן, רגע, אני כבר אהיה מה זה הכיסא הזה? איזה מוכר? מה איתו? לא, אני לא אפריע לעצמי. מה היא מצלמת? יש לי שאלה, אני עכשיו צילמתי את זה בתמונה ואתה רואה את המורים לא, לא, אני חושבת, כי זה מקום סגור, אני לא רוצה טוב, תודה. כל עוד הוא יצא יפה בתמונה. לא אני, הוא. תן לנו. For all my day ones, two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past. Now we alright. Hey Lonnie, I got you. Yeah, and it's a feeling that I can't explain. How you make it and your team still stay the same. Stay down. בתקופה שקרובה אליי מאוד באופן אישי, זה יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. אני יכול להגיד לכם שזה איזשהו וידוי קטן, אמרתי למנהלת לפני הרצאה. הרבה שנים היה לי מאוד קשה עם המעבר הזה. המעבר הזה מיום הזיכרון, אחרי כמה שעות, יום העצמאות, מעצב, מבית קברות, לשמחה, לחגיגות. היה לי מאוד קשה עם זה, והרבה שנים אמרתי, תפרידו את הימים האלו. והיה לי מאוד קשה עם זה. עכשיו היום, בשנים האחרונות, אני יכול להגיד לכם שאני אפילו שמח שזה ככה, שזה עזר לי להבין דבר אחד. אנחנו עוברים קשיים, עוברים התמודדויות גם כעם וגם כבני אדם. אנחנו תמיד צריכים לקחת אותם למקומות אחרים. אחד המקומות אחרים, לדוגמה עלינו, אנחנו קמנו מדינה. עברנו משהו קשה, התמודדנו, אנשים הכירו את החיים שלהם למעננו, אנחנו עשינו מזה דברים חיוביים. באמת, ככה אני מסתכל על זה היום, וזה מאוד מאוד עזר לי. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror, and what do you see? You see it clearer, or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all, and you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me.